טוב, אז הרבה שאלו אותי, מה אני מקבלת בהשתלמות חודש אייר? הכנת לנו השתלמות, מהממת, מקסימה, שלחת לנו פרסומים. עכשיו, מה אנחנו מקבלות? אם אני עכשיו שילמתי, נכנסתי לקישור, לחצתי, מה קורה לי במייל? אז בואו תראו, בואו אליי, תצטרפו אליי למסע, מה קורה אחרי שרכשתם את השתלמות חודש אייר הנפלאה? רק רגע, אנחנו מגיעים למייל. הנה, זה המייל בדיוק ברגע זה אני שולחת את ההשתלמות, בינתיים אני שולחת אותה אליי, אתם רואים, אלין קבביה, שולחת אותה אליי, ואנחנו מקבלים את זה, ולמטה יש לנו את הקישור ב-PDF. נפתח את קובץ ה-PDF, איפה הוא? הנה הוא, השתלמות, בבקשה, ואנחנו הולכים לקבל, רגע, אנחנו הולכות לקבל כזה את הקובץ PDF. מה שאני אוהבת בקובץ הזה, שבעצם יש לכם גם קישורים, רגע, אני עולה למעלה, אני עולה למעלה, אני עושה תוך כדי. שבעצם אתן בפנים מקבלות קישורים, שימו לב, שימו לב. הנה המערך שלנו. אני יורדת למטה, אתן רואות, יש שם קישורים. אתן רואות כחול, קישורים, שיעור ראשון, שיעור שני, כתוב לכן שם. ממש ככה את כל השיעורים מפורטים. תרגילים מפורטים אחד אחד, שלב ראשון, שלב שני, שלב שלישי. בסוגריים אני כותבת, אם יש לכם אביזר מספיק לכל הילדים, משחק כזה וכזה. אם אין לכם מספיק לכולם, אז משחק חלופי. בעצם נתתי פה ממש אפשרויות גם לעבוד אם יש לכם אביזרים בכמות ל-30 ילדים, ואם יש לכם חצי. ככה שכולן, כולן, כולן יכולות להעביר את ההשתלמות הזאת בכיף, בשמחה ובאהבה ובענה, וזה הזמן. זה הזמן לרכוש את החברים, אנחנו מתחילים. חודש יער התחלנו. יאללה ביי. אנשים המחפשים את האורות במקומות הרחוקים, את הניצוץ התמידי שבכל יהודי. זה הסוף. תדליק את האש, תגיד לי אם יש, נשיר עד הבוקר, הבוקר יבוא, תדליק את האש.